כאילו נכנסים לבעיון. גבריאל בטלר, סבלימינל. איך הגלגל מסתובב לו, איתי לא נכנסים לבעיון. למסיבות וכל הבנים יושבים וכל הבנות עומדות מעבירות לי פתק עם טלפון וקורסות מלקקות את השפתיים ניפגש עוד שתי דקות אין בעיות למרות שסב מת לישון על הבר כבר מחכה בקוק קורונה עם לימון וכמובן תקליטן מוכן את up and down משמיע אני תופס אחת שמנה גורם לה להזיע עם דאווין עניינים מתחממים כי חברה שלא נועצת במבטים כמו סכינים אבל הגר שלי שמור אני לא במתח הוא מרכין ראש לרצפה ועוזב את השטח והיא נשארת רוצה להיות איתי באיזה סרט ומביאה איתה עוד חברה אחת אחרת בפנן אני אגמור איתם מוקדם לא צריך לריב כי יש לי כאן מספיק בשביל כולם אמן